שלום לכולם, כאן מושיקו. אני גאה להציג בפניכם את קודי The Vibe Team. כל מה שטוב וחדש בקודי. אז היום אנחנו נדבר בקצרה על הסקין אמינינס, זאב, בפיתוח של זאב גרין. עשה עבודה מעולה, כל הכבוד. תכף אנחנו נראה בדיוק מה. אתם תוכלו להיכנס לאתר thevibe.apps.deb.net. כאן תוכלו לקבל בעצם רפרנס לכל מה שאתם צריכים, מחפשים ורוצים לדעת על קודי, כולל פיצ'ר חדש של צבע אדום, את הריפו עצמו, כלים, מדריכי וידאו, קודי וויקי. בעצם כאן אנחנו נותנים לכם את כל הכלים שאתם צריכים לקודי שלכם ובחינם. תוכלו כמובן להיכנס לקטגוריית מדריכים. פה כל המדריכים יופיעו באופן אוטומטי, מדריכים מאוד מאוד מדויקים ונוחים לנוחיותכם. אז אנחנו נתחיל בעיקרון על קודי. כמו שאתם רואים, קודי נקי, בתול, שאין עליו כמעט התקנות מיותרות. אני אדגים איך מתקינים את הסקין. אז ראשית, בשביל להתקין את הסקין אנחנו נצטרך להיכנס לאתר של thevibe.apps.deb.net. ללחוץ כאן למידע נוסף כדי להוריד את הריפו, ואז תוכלו בעצם להוריד את הריפו אל המחשב שלכם, וכמו שכולם כבר מכירים או רובם, ניכנס לקודי ומשם נתחיל בעצם את התהליך. אז יאללה, בואו נתחיל. אנחנו נפתח את הקודי שלנו, ניכנס אל מערכת, הרחבות, התקנה מקובץ זיפ, נטייל במחשב שלנו לאן שהורדנו בעצם את הקובץ זיפ. אנחנו נתקין את הריפו של The Vibe 2.0. כמובן שאם הריפו יתעדכן אז כולכם תהיו מעודכנים. שימו לב פה בצד ימין למטה, ריפו The Vibe. ואנחנו ניכנס להתקנת מאגר הרחבות, ניכנס ל-The Vibe Team, נלך אל מעטפת, ובמעטפת יש לנו את אמינינס זאב. שוב, הסקין עבר שינוי מקצה לקצה, כולכם כבר תראו על מה אני מדבר. אני אחלק את זה לקטעים קצרים, וככה בעצם נוכל ללמוד את הסקין המדהים הזה, שבו הוא ייתן לכם את כל הכלים למה שאנחנו צריכים. אז כמו שאנחנו כאן רואים, יש לנו בעצם את הסקין עצמו, אוקיי, שרובכם מכירים, נראה כמעט אותו הדבר. אנחנו ניכנס להגדרות וניגע בנושא הצבעים. אז כמו שיש לנו כאן הגדרות, נוכל להיכנס להגדרות מעטפת. בהגדרות מעטפת הסקין מקבל כבר את השינוי המשמעותי שלו. זאת אומרת, ניכנס לצבעים ונוכל לבחור הגדרת צבע עריכי הבית כברירת מחדל. שימו לב, לחצתי Enter, הגעתי לצבע ברירת המחדל. אני יכול לבחור כל צבע אפשרי שרק עולה לי בראש. תוכלו גם להתאים צבע מותאם אישית אם אתם רוצים. אני כרגע אבחר את האדום. שימו לב שכאן בצד ימין יש לנו שמירה ואת ערך הצבע ושקיפות. זאת אומרת, אני יכול לבחור את השקיפות. שימו לב לקובייה הקטנה פה בצד ימין של שמירה, איך היא משתנה בשקיפות שלה. אז אתם יכולים לבחור את השקיפות עצמה. אני אבחר את השקיפות המלאה של 100% ואעשה שמירה. שימו לב מה קיבלנו. העריכים שלי הפכו להיות בצבע אדום. עכשיו ניכנס להגדרות, שוב פעם להגדרות מעטפת, נלך אל צבעים, ובצבעים בעצם נוכל לשנות את כל הבסיס של המערכת עצמה ואיך שהיא תתנהג. זאת אומרת, הגדרת צבע כותרת ומרכז הודעות, אנחנו נוכל לבחור צבע ובעצם לשנות לצהוב לצורך העניין. שינוי צבע אריח עליון מערכת. צבע אריח עליון מערכת זה כאן, זה ההגדרה הזאת כאן, איפה שרשום הגדרות בקובייה, זה צבע מערכת, שאנחנו נוכל לבחור את הצבע שלו. כמובן לבחור נגיד לצבע אריח עליון מערכת, אני רוצה שהוא יהיה בצבע סגול, אני אשמור וראיתם הוא השתנה לסגול. שנה צבע אריח עליון בדף הבית, זה פשוט את אותו אריח,
רק שבדף הבית אני רוצה שהוא יופיע בירוק בעיר. שימו לב מה קורה, כרגע הוא בסגול, וכשאני יוצא לדף הבית הוא נמצא בירוק. אוקיי? זאת אומרת, ניתן לשחק ולעשות כל מה שאתם רוצים במעטפת הזו, עד רמת של צבע לכל פריט. שנה את צבעי כפתור ה-OSD. OSD זה בעצם כל הכפתורים שיש לנו בתפריט, כמו לדוגמה אם אנחנו רואים סרט ונלחץ על האות במקלדת M, אנחנו נוכל לראות את התפריט, אז אפשר לשנות לו את הצבע. בואו נשנה לו את הצבע לכתום, ואז נוכל לראות על מה אנחנו מדברים. אם לדוגמה נכנסתי לטלוויזיה חיה, בחרתי ערוץ 10 ולחצתי על האות M במקלדת, שימו לב, התפריט שלי הפך להיות בכתום. אתם רואים את הסטופ בכתום? אז הוא כאן נמצא בכתום. כל מערך הצבעים, באמת הסקין הזה קיבל משמעות מאוד גדולה. אני אחלק את המדריך הזה לכמה חלקים שהוא לא יהיה כל כך ארוך. לגבי כל הצבעים עצמם, לצורך העניין אני יכול להגדיר צבע רקע להריח. זה אומר שצבע הרקע להריח שלי יכול להיות סגלגל. אז אתם רואים, הצבע הרקע הריח שלי סגלגל על בסיס אדום. באמת כל אחד יכול להתאים את הצבע לפי טעמו ולפי מה שהוא בעצם אוהב ורוצה. כמובן שאפשר לחזור לברירת המחדל, בעצם להיכנס לצבעים, לרדת עד הסוף למטה ולעשות איפוס צבעים, וברגע שנעשה איפוס צבעים חזרנו לברירת מחדל. שימו לב, עד רמה שאפילו אפשר לשנות את הטקסט של RSS. אז ניכנס שוב לצבעים, שורת RSS דף הבית, ואני אוהב לראות את שורת ה-RSS שלי בצהוב, כי צהוב על בסיס שחור הרבה יותר נוח לי לראות, אני רואה את זה יותר תקין. עוד משהו שאני ארצה לגעת בו בהמשך, זאת אומרת, זה גם נושא של צבעים עצמם, שאם לצורך העניין אנחנו נגדיר צבע הריח ברירת מחדל לצבע אדום, ואנחנו נלך אל מסך הבית. במסך הבית אני פשוט אכין מדריך אחר, כי הוא קצת יותר ארוך, אבל הוא בעצם השינוי המשמעותי מעבר לצבעים שקיימים בסקין. אז אתם מסך בית, בעצם זאת כל הקטגוריה שלנו. אנחנו נוכל לבחור צבע לכל אריח, כמו שאתם רואים כאן, בצורה שונה. זאת אומרת שאם זה באדום, בצרתים הפכתי לכחול, אז אני יכול לבוא לפה ולעשות שנה צבע אריח, וצבע אריח אני אוכל לשים לצורך העניין בירוק. אוקיי? אז אם אני אצא החוצה ואלך לסרטים, סרטים בירוק והשאר באדום. עכשיו שימו לב, אם אני אכנס לתפריט, התפריט שלי שאני מדפדף בין הסרטים הוא באדום. קיימת אופציה שאם אנחנו הולכים להגדרות, ובהגדרות מעטפת אנחנו נלך אל מסך הבית, אפשר להתאים צבע, קטגוריה וצבע אריח. ואפשר להתאים גם את צבע העריכים על עריכים לא מסומנים. זאת אומרת שצבע העריכים יכול להיות לנו כאן ב-highlight נורא נמוך מהבסיס עצמו. ואז שנגיע לבסיס הוא בעצם יהיה בצבע המקורי. כמו כאן, אתם רואים? שני עריכים שהם שונים, ויש לנו כאן את כל העריכי בסיס. עכשיו אם אני אכנס, אתם רואים? זה נמצא בצבע ירוק, ואם אני נכנס לפה זה נמצא בצבע אדום. זאת אומרת שיש אופציה לשחק עם כל מערך צבעים באמת עד רמה של אפילו שינוי הטקסט. זאת אומרת שאם ניכנס להגדרות מערכת, מסך הבית, אתם מסך הבית ואני אלך אל סרטים, ובסרטים אני ארצה לשנות את צבע הכותרת, שצבע הכותרת יהיה בצבע צהוב. אז עכשיו צבע הכותרת שלי בצבע צהוב, אתם רואים? זאת אומרת אם זה ירוק אז מן הסתם אני אשנה את הצבע לא יודע, למשהו יותר אולי סגול, ואז אני אוכל לראות את ההבדלים בין הצבעים. כשאני אחזור אחורה אני אראה פה שסרטים נמצאים בסגול. אז עד לפה בעצם מערך הצבעים. אתם צריכים פשוט לשחק עם זה וללמוד, ואם יש לכם שאלות, טענות, מענות, אנחנו נשמח לענות לכם בפייסבוק,
וכל דבר שבעצם תתקלו בו, תרצו להעלות דברים, שינויים, רעיונות, באגים למיניהם, אנחנו גם בשלבי פיתוח עוד ועוד, ורק משפרים שלכם יהיה נוח. אנחנו נשמח לקבל את הפידבקים ולענות על כל שאלה ולעזור, ושוב תודה לכל העוסקים במלאכה, באמת עמלנו פה ימים ולילות, ותודה לזאב גרין שבעצם לקח את הסקין הזה למקומות עמוקים ביותר, ושזאת רק ההתחלה. אז חכו למדריך שמגיע כבר עכשיו על מסך הבית ומה אפשר לעשות עם כל העריכים. אז תודה רבה לכם, שוב אני הייתי מושיקו, אשמח לענות על כל שאלה, טענה או מענה.